תודה שנשארתם איתנו. את המחאה החברתית ב-2011, הגדולה ביותר שידענו, הובילו נשים. גם בעולם נשים תופסות מקומות בולטים מאוד במחאות ובתנועות החברתיות. האם נשים אכן מציגות מודל חדש של הנהגה והשפעה? שלום לעדי אלטשולר, מייסדת תנועת כנפיים של קרמבו ויזמית של זיכרון בסלון. ושלום לתהילה פרידמן, פעילה חברתית בירושלים בתנועת נאמני תורה ועבודה ומכון שחרית. וואו, הרבה הרבה, רק לפי הקרדיט אני יכולה לנחש איך הימים שלכם עוברים. היא בהרבה עשייה, עדי. שלי עכשיו קודם כל באימהות. אני כבר אימא... שזו גם הנהגה נשית. זה קודם כל, ועכשיו אני בעיקר לומדת ומתאמנת על לשלב גם וגם, שזה מאוד מאתגר. כן. מודל הגם וגם, זה מודל נשי, יכול להיות שזה מה שהופך נשים למנהיגות בעידן הזה, בזמן הזה שטובע באמת מולטיטאסק? הרחם? אני מאמינה שיש בזה הרבה. זאת אומרת, אני חושבת שהיכולת, כל הצד הערך יותר, אולי הרכות יותר, הנשיות, האימהות, זה חלק מאוד משמעותי במנהיגות ובעשייה. כתבת על המודל שלך, פרסמת היום מאמר. נכון. שהוא? אז היום אני באמת כתבתי את הטור בידיעות אחרונות על ההשראה שלי לכבוד יום האישה, שזו אמה, האם המחבקת, בהודו, עם מנהיגה רוחנית שחיבקה עד היום למעלה מ-34 מיליון אנשים, שזה מטורף. אבל בעיקר הסיפור המרכזי זה עשייה, מפעלי הצדקה של המטורפים הגדולים ביותר שפועלים היום בעולם. ואנחנו יושבות כאן באולפן ולא יודעת אפילו מי זאת. אבל היא אני יודעת מי זאת. את יודעת מי זאת? כן. מדהים. אבל היא באמת נמצאת הרבה מאחורי הרבה מאוד מעשיות החברתיות הכי מטורפות שהן נסעדה. ומי המודל שלך? האמת היא שהעניין הזה שאמרת של גם וגם ממש הערה מבחינתי. כי אני חושבת שיש משהו בנשים שפועלות ציבורית וחברתית, שצריכות לקבל לעומק את החוסר שלמות שבחיים. זאת אומרת, את זה שאת אימא מצ'וקמקת ואת גם לא עד הסוף, כאילו, בג'אגלינג הבלתי נגמר הזה. וזה מאפשר לקבל גם במודלים חברתיים שהם לא מושלמים. תראה, אני פמיניסטית דתייה. אז תמיד אומרים לי, זה לא, את לא יכולה להיות גם פמיניסטית וגם דתייה. אני אומרת, וואלה. גם יהודית וגם דמוקרטית, עובדה. גם יהודית וגם דמוקרטית. זאת אומרת, משהו שאומר, זה לא מודלים טוטליים. זה לא טוטלי, זה בנוי מאיזונים, זה עדין, זה גם וגם. זה מאפשר גם להכיל גם וגם, אני חושבת, במפגש עם אנשים. כן, אני יכולה להיות, לפעול יחד עם מישהי. אבל אנחנו חיים, אבל תראי, ופה החתרנות. מה שאת אומרת היא החתרנות הנשית יכול להיות, משום שאנחנו חיים בעידן שמייצר מודלים אוטופיים כאלה, פנטסטיים כאלה, ומצפים מאיתנו שאנחנו ניישר קו איתם, כדי להבטיח את זה שנרוץ לעבר היעדים המדומיינים האלה, ונפעל, נצרוך, נלמד, נקנה, נמכור. היא הנחת הזה, ואנחנו כאילו מוותרות על זה, ואומרות כן, לא מושלם. כן, שלם. לא מושלם. שלם אבל לא מושלם. בדיוק. כן, שלם אבל לא מושלם. כן, אני חושבת שמה שתהילה מדברת עליו הוא... אני עכשיו מתחילה לחוות אותו. פעם ראשונה כשאני עומדת ומעבירה הרצאה, ועברי הבן שלי עליי במנסה, ותוך כדי שאני מדברת ונופל לו המוצץ, ורגע, תוך כדי אני רגע עוצרת כי משהו זה, והמשאבי קשב שלי הם מחולקים קצת אחרת, ואני כאילו בגרסה אחרת. אחרת, שאולי לא מושלמת, לא חושבת שאי פעם הייתי מושלמת. אבל זה לא שאת פחות, זה שאת גם וגם. נכון, נכון. שזה הדבר, זה בדיוק גם וגם. זה בדיוק הדבר, הבינה, אנחנו גם תופסים הרבה פעמים, נגיד, מחשבות על מרכז של משהו. אז הרבה פעמים זה יפס או זה לא ולא, או שזה מין פשרה כזו חיוורת. ואני אומרת לו, זה גם וגם. יש בהמון דברים בחיים, אנחנו בגם וגם. בעיניי, באמת, אם יש מודל, לא יודעת אם הוא נשי. אני, את יודעת, קשה לומר על משהו שהוא נשי או גברי, כי לא מהותני, ויש גם, בסדר? אבל אם יש משהו שיכול להיות בשורה, אני חושבת, במנהיגות נשית, זה בתפיסות של גם וגם, ולא בטוטליות, ולא מאימפריאליזם כזה, שזה צריך להיות עד הסוף, וטוטלי. ואת רואה שיש בתוך החברה החרדית יותר ויותר נשים שנכונות ללכת על הגם וגם? תראה, אני לא חרדית, אני דתייה. אז דתיות, אני חושבת כן. וזה מקום קצת אחר. אבל יש לא מעט מנהיגות דתיות שמבצבצות לאחרונה. זה דבר מעניין מה שקורה בעולם הדתי, כי יש נשים שנמצאות בעמדות בחירות, בוודאי תשמעי. השופטת העליון הראשונה עם כיסוי ראש התמנתה לפני שבוע.
כמה נשים ציבוריות יש, כמה נשים פוליטיות יש, הרבה פחות. וגם כמה נשים שמנהיגות דתיות יש. גם הרבה פחות. אגב, אמה היא מנהיגה בהודו, אינדואיסטית, נולדה לקסטה הכי נמוכה, אישה, בהודו, בחברה, באמת, במקום הכי מורכב אולי שיש, ומה שהיא עושה זה מחבקת. אני חושבת שזה מראה את הגם וגם אולי בצורה בשבילי הכי מדהימה שיכולה להיות. מחבקת ועושה עם החיבוק הזה שינוי משמעותי לגמרי, ועמוק. לגמרי, משנה חיים. אני ממש. מאוד מודה לשתיכן. תודה, מנהיגות שלי. הקלישה אומרת שאתה...